אפשר להרים את השלטים. ברשותך מיכל, בוקר טוב לכולם. אני אברך לא רק את התלמידים, אני אברך גם את ההורים, גם את המורים וגם את אותך. אין ספק, חברים יקרים וחברות יקרות, להיכנס היום לבית ספר בחור לוי זה להיכנס לבית ספר אחר. הגינון והשיפוצים וגולת הכותרת, המגרש הזה, אין ספק זה בית ספר אחר, ואנחנו מאוד גאים בכך. עושים את זה בהרבה מאוד אהבה בשבילכם הילדים ובשביל כולנו. המגרש הזה למשל הוא אחד מ10 מגרשים, מגרשי ספורט שהקמנו השנה ברחבי העיר, רובם המכריע בבתי ספר, וזה לבד מהשלט הנהדר הזה שראיתי פה, כדי להיות בריאים בספורטק ובלים, אז בוודאי הייתם בספורטק העירוני, שהוא אמנם בצד השני של העיר, אבל הוא גם כן תרומה לאיכות החיים של כולנו. אני לא יכול לקבל את התודות מבלי לחלוק את התודה ואת הערכה עם חבריי לעבודה. אני לא עושה שום דבר. הם עושים את כל העבודה, ולהם מגיע כל הברכה וכל המחמאות. למנהלי, כן, כן, לחיות כפיים. למנהלי האגפים שמיכל הזכירה כאן את שמותיהם, לכל עובדי העירייה, למנכ"ל העירייה, ובאמת לכולם, ובמיוחד לסגן ראש העיר, לזוהר בלום, שלקח את הנושא הזה של החינוך, אבל לא בחצי משרה, אלא בפול טיים ג'וב. ולא רק דאג שהדברים יבוצעו, אלא גם דאג שנגייס כספים לצורך ביצועם. ובלי עבודת הצוות הזאת של כולנו ביחד, זה לא היה קורה. ואני לא זוכר הרבה שנים שבהם יכולתי לשמוע מנהלת בית ספר מדברת בכסי חום על העירייה כולה. לא רק על ראש העיר שתמיד נותנים לו ברכות כי אין ברירה, אבל על כל העירייה. ועל זה אני גאה באמת בגאווה מיוחדת. אז מה קרה? זה לפני הזמן? חברים, תהנו מהמגרש, תהנו מבית הספר, ובואו לא נשכח עוד דבר אחד.